חגגו כולם, מה שחשבנו שלא יקרה. קיודה יחד איתו מישאלוב, קיודה שוב על הדשא, ויש שריקה של דניאל ברמתח. נוגע בו, כן, נוגע בו ברגל. מישאלוב שולח אותו אל הדשא, בר מתן מצביע על הנקודה הלבנה, ואירן לוי בועט פנימה, אחת אחת, שער מספר 11 לגבר הזה, אירן לוי. דודו גורש נכנע אחרי 7 דקות, 7 שעות וחצי. הכל מתחיל מההתחלה. תשמע, כדור פנדל מסוכן, אבל אתה יודע ש... מסוכן, אבל הוא לא לקח סיכון, הוא נתן בעיטה חזקה, לא נותן לו פה צ'אנס, אבל פנדל מסוכן מאוד. מי בועט פנדל אל בין חיבורי הקורה?